כתבי הרב, אורות התשובה, שיעור אה, מאה ושלוש נראה לי, אנחנו פרק י"ד באות י"א, אות חשובה, טוב נו, הכל חשוב. אה, מרעיונות כאלה של קדושיו, של תשובה שהם מביאים לי עצבות, צריכים להתרחק לפעמים. כל הזמן אנחנו בתוך ה... המסלול הזה שההבנה הזו שתשובה יש בה מיסטר מתוק, מר מתוק. יש בה את השמחה של ההתקרבות ויש בה את הייסורים ואת הכאב ואת הצביתה של ה... לפעמים זה יותר מצביתה של עזיבת החטא והצער על מה שנעשה אבל זהו, שזה, יש, יש לפעמים זה מגיע למקומות שצריך לשים את הגבול. מרעיונות כאלה של קדושה ושל תשובה שמביאים לידי עצבות צריכים להתרחק לפעמים. למה? הרי אמרנו שככה תשובה. כי יסוד השמחה הקשורה בעומק הקודש הוא גדול מכל תוכן של קדושה ושל תשובה אחרת. כאילו, איזה יופי. כי מעל הכל, למרות כל העניינים של התשובה ושל הדיכאוניות שלה קצת וזה וזה, אבל בסך הכל, מעל הכל, זה דווקא השמחה. השמחה זה לנצח. נכון, צריך להשתמש אמצעי בעצב לפעמים, אבל כאמצעי. והמטרה היא לא זו, זה לא מטרה, זה לא מטרה בפני עצמה. ומעל הכל תהיה השמחה. אתם זוכרים מה שהוא אמר על, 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 על חג הסוכות? שאחרי ימי תשובה באים ימי השמחה כדי באמת להתנקות מכל הדיכאוניות של, של ימי תשובה זה חייב היה לבוא שם, זה בילט אין, זה מובנה כדי באמת להשלים את תהליך התשובה בעצם חייב לבוא השמחה שם אז זה בקשר לעניין של ימים נוראים ו, ו וחג הסוכות אבל שבאמת זה מפגש של שלושת הרגלים שהם ימים טובים עם, עם המערכת של של ימי תשובה שמתחילה מאלול, ראש שנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, אז שם זה נפגש בסוכות. בכל אופן, ומסתיים מסתיים בשמחת תורה. לא צריך להגיד, כן, מה, מה הקריצה הלא לא שמחה שיש לנו בקטע הזה, אבל בכל אופן, השמחה תהיה מעל הכל. כי יסוד השמחה הקשורה בעומק הקודש הוא גדול מכל תוכן של קדושה ושל תשובה אחרת. על כן, כאשר באות למחשבות של יראה, ושל תשובה, ושל תשובה בדרך עיצבון, יש אגב אה, אה, ביטוי כזה בחסידות, אני חושב, יראה רעה, זה לא סתם משחק עם האותיות של ע' וא', יראה רעה, יש יראה לא טובה, יש יראה הכבוד, יש יראה החטא, יש יראה אבל יש גם יראה רעה. אה, על כן כאשר באות לו מחשבות של יראה ושל תשובה בדרך עיצבון, יסיח דעתו מהם עד שתתכונן מחשבתו. ממש ככה. זה לא, הצ... זה לא הכיוון, עזוב. ויקבל עליו כל התוכן של קדושה ושל יראת שמיים בדרך חדווה ושמחה. הראויה לישרי לב עובדי השם באמת. הרי מה כתוב? הוא ולישרי לב שמחה. אז זה לא סתם, זה כאילו רעש, זה מבטיחים איזה גבול שישרי לב יקבלו, יהיה להם בסוף אה, שמחה. אבל זה לא רק זה, זה פשוט הדרך שלהם. איזה יופי, שפירוש לפסוק קיבלנו בדרך עקיפה גם כן. אז זהו, אז היום, אנחנו, היום אנחנו היינו בסימן של שמחה. היה יותר.